לא אכפת לך אם יש לך מנח בחירה. שהוא יבדוק אם יש לי בחירה, זה לא בעיה שלי. מה את מבינה? פשוט כדי לשחרר הזדהות ומצוקה כל כך חזקה, איזושהי מצוקה שלא תהיה, אני צריכה פשוט להתמודד, להרגיש, לחוות את המצוקה שוב, אבל הפעם ממקום אחר. כאילו גם להעלות את החוויה וגם להביט עליה מהצד. נכון, התבוננות חדשה. כן. ואיך עושים את זה? התבוננות. רק בהתבוננות. מה התבוננות? איזה התבוננות ספציפית? למה זה רע? אולי זה לא רע. זאת ההתבוננות. כי האחיזה אומרת שזה רע. לא, זה רע. אין מצב. אולי זה לא רע. מה את מבינה? הבנת את הנקודה הספציפית הזאת? כן, עד שאתה לא מזדהה יותר עם תפיסה אחת של המציאות. עם הנפרדות, כאילו. עד שזה לא משנה לך, זה יהיה ככה, זה יהיה ככה, זה לא, לא בעיה שלך. כמו שאני הגעתי למצב הזה, שתיארתי אותו. כן, אבל, לא אני רוצה, אבל אני רוצה שתגיעי למצב הזה, מתוך המקום שגם אם זה יקרה לך עוד פעם לנצח, זה טוב לך באותו מידה. אולי צריך להסביר שזה לא מתוך מקום של אפתיות, יכול להיות שכן, אבל זה... וגם אם זה מתוך מקום של אפתיות, לא אכפת לי אפתיות, לא אפתיות, כן אפתיות, מה שאתה רוצה, העיקר שלא מציק לך. זה כמו בסיפור על החכם והתם. טוב, אז תמשיך את המשפט, לא מאפתיות אלא... אלא מתוך מקום של הבנה מאוד פנימית. כן. זאת אומרת, אפתיות זה... אני רוצה לחדד את זה, אני רגע רוצה לחדד את זה, רגע, אני רוצה לחדד את זה, אני רוצה לחדד. כלומר, זה לא מתוך אפתיות, זה מתוך הבנה. ואני רוצה להגיד, זה לא מתוך אפתיות, אבל זה גם לא מתוך הבנה. זה לא מהאפתיות, אבל זה לא מהבנה. אני אסביר, מה זה אפתיות? אפתיות זה בעצם אומר שאתה מבין שזה לא טוב, ואתה לא אכפת לך. זה נקרא, אפתיות קיימת כשאתה מתכחש למשהו, כשאתה בהכחשה למשהו, שיש לך הבנה, ואתה אפתי להבנה שלך. כלומר, אתה מבין שזה רע, ואתה מתעלם מזה שאתה מבין שזה רע. עכשיו, אני אומר, את לא אמורה להיות אפתית לזה שאת מבינה שזה רע, את גם לא אמורה להבין שזה טוב. ההתבוננות תביא אותך למקום שבו את לא, את בכלל לא מבדילה. אז אי אפשר להגיד אפתי. אתה חווה שאתה כאילו אפתי, רק כשאתה כאילו מתכחש למשהו בתוכך, כשאתה מדחיק משהו. אבל יש מקום שאתה לא מדחיק. כאילו, זה לא, זה אחד. כאילו, אתה אפילו לא נכנס לרובריקה של האפתיה. כאילו, אפשר להגיד שזה שיא האפתיה, אבל זה לא אפתיה, כי אין לך שם הדחקה. עכשיו, למה אני לא רוצה להגיד הבנה? למה אני בורח מהמילה הבנה? כי הבנה זה דבר מוגדר. אבל בסוף, אפשר להגיד שאתה בהבנה, אבל אפשר להגיד שאתה גם בחוסר הבנה מוחלט. עכשיו, זה לא שאתה מבולבל. חוסר הבנה זה לא שאתה מבולבל, כי מבולבל זה נקרא הבנה מבולבלת. בן אדם שמגיע למצב שיש לו מלא מחשבות בראש, וזה וזה וזה, והוא לא יודע מה לעשות איתם, זה לא נקרא חוסר הבנה. זה נקרא שאתה מבין ומחשבות רצות מבולבלות. זה כמו נגיד שיש לך נגיד מלא חלקים של לגו על הרצפה מבולגנים. אז הבן אדם יש לו בראש את כל את החלקים מבולגנים. אבל כשאני אומר חוסר הבנה, זה אומר שאין לך חלקים. כאילו לא, לא בקטע שאתה, אפשר להגיד שכל כך התבלבלת, עד כדי כך שאתה כבר לא יודע מה אתה רוצה. אבל לא בקטע שאתה לא יודע מה אתה רוצה שרע לך, בקטע כן, אני לא יודע מה אני רוצה ורע לי. בקטע שני, אני לא רוצה, כאילו, עזוב, כל כך התבלבלתי שאני כבר, כמו את בן אדם, כבר שכחתי מה רציתי להגיד. משהו כזה, כאילו, בהיבט הזה שאתה אומר, עזוב, כבר שכחתי, כבר אני לא זוכר בכלל שרציתי את זה. כאילו, מרוב החקירה, ביש, ו... רגע, מה? מי? איפה? איך? כאילו, אתה מבחינתך זה כבר לא משנה, יהיה, לא יהיה, כן יהיה, מה שאתה רוצה. עכשיו, אז אפשר להגיד שאתה בהבנה של אחדות, אבל אפשר להגיד שאתה בחוסר הבנה מוחלט. אפשר לקרוא לזה גם אדישות באופן כלשהו. כן, אבל אדישות, אם מגדירים את זה, אז אדישות זה תמיד אם, אם יש בתוכך את ההיפוך. אם יש בתוכך את התשומת לב, אז אתה כאילו אדיש לחלק בתוכך. לחלק שאתה אדיש אליו. בדיוק, אבל אני אומר שאתה לא אדיש. אתה כאילו, בכלל אתה כאילו מחוץ לאדיש, אתה כאילו לא קשור אליך,
מה את מבינה? זה פנימי יותר לאדישות או לאפתיות, כי האפתיות והאדישות זה מול משהו, זה עדיין בהפכים. מה שאתה מדבר עליו זה עוד לפני ההפכים, זה מה שבכלל ההוויה שלהם, שאין שם כלום, שזה באמת לא אכפת לך, אבל זה סוג אחר שלא אכפת לך, לא בגלל שאתה מסכן ואומלל, ואתה אומר, יאללה, כבר לא אכפת לי, אני כזה דפוק ואומלל. לא, זה בגלל שאתה... שזה שווה בעיניך. כן, כבר כל כך קילפת את הדברים. כמו שיש לך שקל בשקל, ואתה משלם עם משהו, אז מה, אתה אפתי? אתה לא אפתי, אתה פשוט לא חושב שיש הבדל בכלל. כן, אז אתה פשוט בראייה אחרת, זה מה שאני חושב. אני אתן לך דוגמה, נגיד שיש לך שקל ושקל. עכשיו, נגיד שעל השקל הזה יש, נגיד, טיפת דבש, ועל השקל הזה אין. נגיד. ונגיד שיש בצד איזה נמלה. והיא מפנטזת על הטיפת דבש שיש על השקל הזה. עכשיו, ואיך שהיא רואה אותך, אתה הולך לשלם עם הכסף, היא אומרת, רק כשהוא לא ישלם בשקל הזה, רק כשהוא לא ישלם בשקל הזה, עכשיו היא בלחץ. ואז אתה משלם. ואז הוא אומרת, מה, איזה אפתי הוא? הוא לא אפתי, הוא אפילו לא חשב על הבעיה. כאילו, הוא מהצד שלך שאתה חושב שיש נפרדות, אז אתה אומר, הוא אפתי. או שאתה אומר, טוב, בוא נתעלם מזה. נגיד שהנמלים אומרות, טוב, בוא נתעלם מזה בסדנה של החשיבה החיובית שלהם. אז הן אפתיות, כי הן מתכחשות לזה שהן חושבות שיש בעיה. נגיד שעכשיו הנמלה אמרה לה, זאת היא אמרה לה, את יודעת, תראי איזה רע היה לי היום, אני פנטזתי לקחת את הטיפה דבש שהייתה שם, הוא לקח לי. נגיד. אז הנמלה השנייה אומרת לה, תחשבי חיובי, לא משנה, מקום אחר תמצאי. עכשיו, זה נקרא אפתיות. כי רע לך, ואתה מתכחש. אבל הבן אדם ששילם, הוא לא היה אפתי, הוא בכלל לא היה ב... בתודעה של הנפרדות הזאת, של מה שקורה שם. כן. אז אולי זה אטימות בכלל. לא, אבל לא כלומר, אטימות זה תמיד... בסדר, אבל מחליפה, אטימות זה תמיד ביחס למשהו עובר. זה נכון, זה אטימות, אבל 100% אטימות. זה אפתיות, אבל 100% אפתיות. כאילו, זה לא אפתיות, זה 100% אפתיות. אתה לא רואה הבדלים? נכון, זה כמו עיוור, זה כמו אומרים, מה, לא אכפת לו איזה צבע חולצה הוא לובש? לא, לא אכפת לו איזה צבע חולצה הוא לובש, הוא בקושי מבין מה התכוונת להגיד לו ש... אחר כך אם אתם תשבו תקראו את הסיפור של רבי נחמן על הקבצנים, אז אתם תראו שזה יסתדר לכם פרפקט. שהקבצן העיוור, למה הוא היה עיוור? הוא אמר שכל העולם כולו לא עולה אצלי כערף עין שאני אראה את החיסרון שלהם. לכן הוא היה עיוור, זה כמו עיוור, אני לא רואה את הבעיה, מה הבעיה, איפה? לא ראיתי. והיה את הקבצן החירש, שהוא היה כל כך חירש, הוא לא שמע שיש בעיה. אפשר לפתוח. ראיתם, הקבצן החירש, בדימוי, הוא כאילו היה חירש, הוא בכלל לא שמע שיש בעיה. זה הרעיון, זה לא שהוא אפתי, נגיד חירש, אומרים מה, לא אכפת לו איזה מוזיקה חזקה? לא, לא אכפת לו, לא משנה לו, תשים איזה, אומרים לו באיזה עוצמת מוזיקה אתה רוצה. מה, לא משנה לך? לא משנה לי, מה שאתה רוצה זה בסדר. הבנו את הנקודה. ואז שאת מבינה את כל זה, אז לא אכפת לך על הבחירה, יש בכלל זה. הבנו?